שלום לכולם. פרשת ויצא. נפגשים עם חלום, כן? תחילת הפרשה. אני שמעתי בשם הרב צבי יהודה, אני חושב, אמר, אדם נמדד, גם מה הוא חולם, כן? יש אדם שאתה קורא חלומות, שטויות וזה, אבלים. אדם, יעקב אבינו חולם, והנה השם ניצב עליו. רואים אדם גדול. מה החלום, מהחלום של האדם, כן? רואים, אז זה מעין זה, כאן אומר הרחיים, לא סתם נזכרתי בזה. אומר הרחיים, יש חלום ויש חלום. גם אף ציוד הפעם, מה, על גימטריות. איזה גימטריות? אפשר לעשות עם גימטריות הכל היום, מכניסים למחשב, יוצא לך דברים מזויים. לא כל גימטריה זה... יש איזו משמעות אמיתית, כן? כשמביא, מישהו גדול עושה איזה מטריה, יש איזה רמז, יש איזה משמעות. אז גם פה הרחיים, ממש בחלום, כן, ויצא הכהן בראשו ואל חרנה, והחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. פה נתרכז קצת, לפחות בחלק הראשון של השיעור. אז אומר, כתוב, והחלום, והנה. והנה, המילה, אני אומר, אנחנו הרבה כאן לומדים גם ברחיים, שתדעים גם, יש לנו פירושים, וגם לומדים להתבונן בחומש, לומד איך מפרשים. היה חלום והנה, אומר הרחיים, לא סתם, מה זה והנה? והנה, זה כאילו משהו ממשי, משהו קיים, כן? והנה. אבל לא סתם והנה, יש כמה פעמים. והנה, סולם מוצא מרצה וראשו מגיע השמיימה. והנה, מלאכי הלקים עולים ויורדים בו. והנה השם ניצב עליו. והוא אומר, שלוש פעמים והנה. זה משהו, הנה, אז הרחיים על זה הוא מתעכב. לשים לב, אנחנו צריכים, הרחיים זה מדהים, באמת, אני חושב הרחיים... שוב, אני באמת לא מרגיש מספיק ראוי לדבר על אור החיים, כן? אני לא... אתה כאילו עומד פה איזה פרשן מבאר אור החיים. לא, ממש לא, אני לא... אני ביחד איתכם לומד את אור החיים, מתחיל משהו להבין. אבל מה שאני הקטן נוגע, יש פשטים ממש, פשטים של פסוק. אור החיים, פרדס. תורה נדרשת פרדס. פשט, רמז, דרש, סוד. כן? הסוד זה החלק היותר קשה, שכל פעם אני מתלבט. מה, גם היום, קצת ניגע בסודות. לא יודע, אי אפשר ללמוד אור החיים בלי זה. אי אפשר, זה לא... קצת דברים, אני זוכר מהראש הישיבה שלי בקרן ביבנה, הרב גולדוויך זצ"ל, קראו לו הרב גולדוויך, היה מקים ישיבות ההסדר. אז זה, לא מביאים זוהר, אדם לא פותח זוהר ולומד ככה סתם זוהר. אז לפעמים היה מקריא איזה זוהר שהביא האור החיים, או הביא השפת אמת, או... אז היה אומר, אני לא מלמד אתכם זוהר, זה כתוב בשפת אמת. כן? כאילו, אנחנו לא, אנחנו יודעים אור החיים, אנחנו לא לומדים עכשיו זוהר, כן? אז גם פה, כנראה, עם כל הזהירות, אנחנו לא יודעים אור החיים, מה שאור החיים הביא לנו, כן? יש מנסתם אור החיים, במדרגות שהוא הבין קבלה וזוהר, הוא משהו רגיש שבפירוש של התורה יכול להביא לנו הפשוטים, אז קצת מותר לנו גם לגעת בזה, כן? בחיל ורעדה אנחנו צריכים לגשת דברים. טוב, אבל כאן עוד לפני הסוד, הפשט הזה, והחלום, והנה, מקור אחד, טעם אומרו והנה, להיות שאין החלום מוחלט בבחינת הצדק. בדרך כלל חלום, כן? כחלומות שווים. זה פסוק, חלומות שווים. גם שעל כל פנים יהיה בהם תבן. כן, יש תבן, כן, כוונה סולת. לא, לא. כי הם במראה השעמום. כנראה, כן, אני מבין את המילה הזאת, מראה השעמום, כן, מאיפה, מה אדם, מה הוא חושב, מה הוא... תודה רבה. אני הבאתי משהו, בסדר. אה? אדם שאמר, אז הוא חושב על צדק. כן, על דברים... כן. לזה אמר והנה, אבל אצל יעקב אבינו והנה, פירוש כהדברים בלא שימון ודמיונות. אני אומר, יש פה הערה גדולה ללמד אותנו. אדם לפעמים קם חולם חלום, הוא יכול כאילו להתאפס בעניין הזה, וכל היום להיות יום, אפילו כמה ימים. להשתבש מזה.
מה אדם כמה חלמתי חלום רע? כל היום, כן? אז קודם כל, אם אדם בא ואומר לך חלום כזה, טוב שיספר אותו. ספר אותו, תמיד תפתור לו לטובה. תמיד. הדבר הכי עזוי, לא יודע, אדם חולם, אומר, חלמתי, אני חושב שזה כתוב. אדם אומר, חלמתי שחס וחלילה, תאונה, לא יודע מה, חס וחלילה, כן? אומר לו, סימן לאריכות ימים וזה. החלומות הולכים אחרי הפה, יש סוגיה שלמה, מסכת ברכות על זה. סוגיה שלמה שזה הולך על פי הפה, ומה שאדם, מה שפותרות. מה? כן, כן. אז זה עוזר גם לאדם עצמו וגם לשומע וגם לזה, תפתור לטובה, תמיד אין, תחילו, וואו, אם אתה עכשיו נכנס איתו גם לעניין, אתה אומר, וואו, וואו, בוא נה, חלום כזה, מיד תעשה, לא יודע, תלך למקובלי, לא, לא, זה לא, אין סיבה, כן? לא יודע, חלום חוזר לבן אדם כמה פעמים, וזה ממש, הוא רואה איזה אמירה, בוא, לא יודע, ילך לתלמיד חכם, ילך למי שיגיד לו, תגיד, הרב, להתייחס, לא להתייחס, בסדר, יכול להיות. אבל סתם זה, אל תיכנס לזה, כן? אז אור החיים אומר, תשמע, חלום בדרך כלל זה תבן, זה מדמיונות, זה מ... אין שום דבר אמת בחלום? חזר אמור, חלומות שווה ידבר, הוא לא סתם. חלום שאומר שהוא רואה את זה בבירור, שהוא רואה את זה בבירור, שהוא מספק, שהוא רואה את זה בבירור. הרבה גם אמרו... לא אומר כל חלום. מה היה הטענה של אחי יוסף על יוסף? המשולתי בשול בנו, הוא חלם, הנה שמש וירח הזו משתחווים לי, אז מה הטענה עליו? זה החלום. אלא אומרים שמה שאדם חושב ביום הוא חולם בלילה. אז אמרו לו, בטח אתה חושב על זה, אתה רוצה למלוך עלינו, זה החלומות שלך. זה הטענה, כן? אז לכן חלום, אם אדם אומר, מה היום בכלל לא חשבתי על זה, לא יודע מאיפה בא לי הדבר הזה. צריך זהירות בחלומות, כן? לא לעשות מזה... אבל שוב אני אומר, אם דבר שחוזר, יש הלכה של הטבת חלום, יש תענית חלום, כן? חזל לא ביטלו את זה לגמרי, כן? תענית חלום, לא, אדם מאוד מאוד מציק לו וזה, עושה תענית חלום. אפילו בשבת מותר לעשות תענית חלום. אפילו, מה? לא יודע. זה עושה צום על זה, יש לו חום. כן, כן. כן. כן, ו... אבל אדם שמותר לו להתענות בשבת, והוא צריך אחר כך לתענית על תעניתו. אתם יודעים מה זה? כן. על זה שהוא התענה בשבת, הוא גם צריך לצום עוד פעם. כן, נדמה לי על זה מובה. יש סעיף כזה בשולחן ערוך. או שיש הטבת חלום. יש הטבת חלום. פעם, כן, הטבת חלום. בסדר, קובה, זה מופע, יש בסידורים, כתוב, אתה הולך לשלושה אנשים, אומר, אה? כן, שלושה זה. אומר להם, תראו, חלמתי חלום, לא יודע אם הוא צריך לספר, לא צריך לספר, כן? שלושה מאוהביו, והם עושים, יש איזה נוסח שאומרים, איך, מה? חלמת בחלום. כן, עושים לו הטבה, מקסימום, כן, אם זה מאוד יטריד אותך, תלך תעשה הטבת חלום, אבל אל תיכנס, אל ת... ככה אני חושב, זהו. אומר, אבל פה, אצל יעקב אבינו, והנה, פירוש כדברים בלא שימון ודמיונות, אלא כל דבר נגלה אצלו מבואר כיום יאיר. זה והנה, הנה, זה ברור, כן? ואין זה דומה לשאר החלומות שהוא רואה דבר ואינו מחליט בראותו מה שהוא רואה. ולזה תמצא שדקדק לומר בכל פרט ופרט שנתגלה אליו מהחלום, הנה. גביריית הסולם אמר והנה, גביריית המלאכים אמר והנה, ובגילוי שכינה אמר והנה, והנה השם ניצב עליו. הכוונה בזה כי הייתה נבואה ממש. כן, זה לא איזה חלום. כן, זה היה ממש נבואה מאור החיים. אז זה, אני אומר קצת, הנה, עשינו הטבת חלום גם. החלום של יעקב זה חלם הטבה, זה חלם, זה ממש נבואה. ממש נבואה. אני תמיד אומר על עצמי, לא יודע, אין לי הרבה, אין לי חלום, לא יודע, לא חולם. אני אומר, יש לי כל כך קצת זמן לישון, אני עסוק בלישון, אני לא אין לי זמן לחלום. עכשיו, פה, אני אומר, נגיעה בסוד, אבל גם ידיעה בתורה, לא יודע, ידיעה בתורה. תראו, והנה השם ניצב עליו. אם ניצב עליו? מה זה המילה ניצב עליו? אני פה, כן, אחי, אני פתאום עכשיו שמתי לב למילה הזאת. מה זה ניצב עליו? כאילו עומד, מה, עומד עליו? מה? נשען, כן? כי כמעט כמו אני. כן?
אז על זה, לא, אז אומר לכן, אני מדגיש, רגע, אז אני מדגיש פה, כן, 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 ואני השם, זה הכוונה. גם כשאני בא להגדיר פה לפעמים את העניין, אני מחפש איזה מילה, שנדע מה מדובר בו. לא, לא כל פעם אני יודע למצוא בדיוק. כתבתי, עבוד מרכבה לשכינה, כן, מקור 2, והנה השם ניצב עליו ירמוז גם על יעקב, על דרך עומרם, העבוד הם מרכבה לשכינה. מרכבה, גם אני גם לא יודע אם אני יכול להבין את זה בדיוק, אבל מרכבה, מה שאני מבין זה, הקדוש ברוך הוא, כן, הוא מתגלה, כן, הוא מתגלה כאן בארץ. איפה? יש כל מיני, יודע, יש בית המקדש, כן, שכינה לא זזה, כותל המערבי, יש מקומות ששעים יש איזה גילוי, האבות, כן, הם ממש, אז הם דרכם הקדוש ברוך הוא מתגלה, ככה אני מרכבה, ככה אני מבין, תמיד. כי מה? משהו כזה, כן. כן. כתוב, ויעל מהשם, איפה זה נאמר? גם ברשי, רשי אומר את זה על אברהם, כשהשם דיבר עם אברהם, בסדום, אולי יש 50, אולי יש 40, אולי זהים, ויעל מעליו השם, ויעל מעליו השם. מה זה ויעל מעליו השם? מעליו, כן? אומר רשי, עבוד מרכבה לשכינה. אז אני רק לוקח את זה קצת כדי לסבר את האוזן, להבין מה זה, כן? לא, מה שאתה לא מבין את זה, אבל פה הוא מתגלה, כן? זה מקום שהוא מתגלה, אצלהם הוא מתגלה. הם כי הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה, הוא אומר, תפתחו, תנו לי מקום להתגלות, להופיע כאן בארץ. זה דרך מקום מיוחד. אני לא יודע, אולי זה גם שניים שלומדים, עשרה שלומדים תורה, שניים, אפילו אחד עם התורה, שכינה, כן? יש משהו, זה מעין גילוי כזה, כן? יש הופעות של גילויים כאלה, אבל אצל האבות זה ממש ניצב עליו, כן? אז הוא אומר, אז זה כאן רמזו במשפט הזה, בפסוק הזה, והנה השם ניצב עליו, ירמוז גם על יעקב, על דרך אומרם, אבות למרכבה לשכינה. עכשיו אומר פה הרחיים, משפט, אני גם שקראתי אותו, מאוד מאוד התפלאתי, מאוד היה לי ככה, אבל לא, אני לא מבין, אז לא, אחר כך ראיתי איזה הוצאת הרחיים עם הערה, ודנו בזה. הוא אומר, ולהיות שהוא רגל רביעי, כן, עכשיו, מרכבה, כלומר, יש ארבע רגליים, כמו שולחן, מה? דוד, כן. אז מי שקצת יודע, שומע את המושגים האלה, יודע שאברהם רגל, יצחק, יעקב ודוד, הם המרכבה, הם הארבע רגליים, ודוד זה רגל רביעי. איך אומר פה אור החיים? רגל רביעי. תכף נראה, יומר בדיוק ניצב עליו, יותר מה... או, אז עכשיו, לא סתם ניצב, ניצב עליו, הוא אומר ניצב עליו, יותר מעל אברהם ויצחק, כי הוא עיקר העמדת הכיסא. כי הרגל הרביעית, זה מה שמחזיק את הכיסא. וזה, כל זה פלא, כמו שאמרתי. אז הנה, יש פה הערה, מקור 3, זה מספר סגולת משה, זה הערות על האור החיים. כן, מישהו כתב הערות, וגם להתייחס לדברים האלה הקבליים. אחר כך ראיתי שם גם דברים מאוד על מה שהבאתי שבוע שעבר, ניצוצות הקדושה שהיו, וזה, הצטערתי שלא, הוא מבאר את זה שם קצת, בעזרת השם אני אשתדל יותר שבמקומות כאלה להביא קצת דברים שנוכל להתקרב למושגים האלה, כן. אני עכשיו גיליתי שיש ספרים על אור החיים שעבדו על הדברים הקשים האלה, להבין אותם. אז הוא אומר ככה, רבים מקשים, מקור 3, הרי יעקב רגל שלישי, ושמחתי במה שמצאתי בזוהר ויחי, כן, הוא אומר, ואבאן, היך יקומון, הדייה איתי דוד מלכה, עיין שם, ואין, תכף נראה, ואין בלכות ראובני, ראש פרשת חיי שרה בעריכות, שהאדם הראשון היה מהמרכבה עד שבא דוד המלך. מעניין. כן? ואם כן, בעת היה יעקב רגל רביעי. פלא. כן? הוא אומר ככה, היה האדם הראשון, אברהם, יצחק, יעקב, הרגל הרביעי. עד שבא דוד, אז דוד כאילו החליף את האדם הראשון. אתם, זה מעניין, זה לא כתוב פה, אבל כתוב שדוד המלך, אדם הראשון שהתחיל, הוא בא, הסתכל על כל הדורות, הוא ראה שדוד המלך, אין לו חיים לחיות, אין לו חיים לחיות. אדם הראשון. מה, אין לו, כן? נפל, כאילו לא, אין לו, לא הוקצבה לו חיים. אז הוא אמר, מה, תראה לו, מה עניינו, מה זה אומר לו ככה. אז אמר, אדם הראשון, יש לי 1,000 שנה, ניתן לו 70 שנה. ניתן לו 70 שנה. אחר כך רואים, 930 שנה הוא חי, כן, אדם הראשון, ופחות ה-70. השם אמר לו, ביום החלכה מן התמוד, ויום אצל הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנה. אז אמר לו, ביום 1,000 שנה. אבל
אגב, כתוב שכשהוא עמד להיפטר, הוא רצה את זה בחזרה. השבוע שמעתי על זה כמה דרשות יפות על העניין הזה. אני חשבתי פעם, לא מזמן, כבר, אני יודע, היה לי בן שלי, דוד, התחתן, לא מזמן, אז דיברתי על העניין הזה. מה הפשעת שהאדם הראשון, החתונה הייתה בערך יום בריאת העולם, יום בריאת האדם, אז התייחסתי לעניין הזה. מה העניין שהאדם הראשון, שדוד המלך אין לו חיים, והאדם הראשון נותן לו חיים? אני אומר, זה קשור פה קצת לעניין הזה. מה דוד מחליף את אדם? כן? אלא דוד המלך, כן? זה התכלית, זה מלך המשיח. כן? למה אנחנו? כל ימי חייך להביא לימות המשיח, כן? אנחנו הולכים לכיוון, זה התכלית, זה הגאולה שלמה, זה הסוף. זה תכלית העולם, שיגיע המשיח ונבית המקדש, וכל העולם יחיו, עמים יחיו, זה התכלית. אז אדם הראשון מסתכל, והוא מבין, כן, אפשר לחיות 1,000 שנה, אבל מה התכלית, כן? למה אתה הולך? אז הוא אומר, אם אני לא נותן חיים לדוד המלך, אז כל 1,000 שנה שלי, אין להם משמעות. כן? דווקא אדם הראשון אומר, כי צריך תכלית לעולם, צריך מטרה לעולם. אז הוא נותן לאדם, כשהוא נותן לדוד המלך 70 שנה, אז כל 930 שנה שלו גם כן מקבלים ערך. אתם מבינים את זה? כן? אז זה לא סתם שאחר כך אדם הוא כרגע הרגל, כן? אבל כשמגיע דוד, כן? עם 70 שנה שלו, אבל הוא תמצית המגמה, הוא אז הוא אומר אדם הראשון, כן? הוא אפילו מחליף את אדם הראשון בכיס, כן, במרכבה, זה מדהים. כי זה התכלית של כל מציאות האדם. אומרים גם אדם ראשי תיבות, אדם, דוד, משה. וזה כל התכלית של, כן? משה, תורה, דוד המלך, זה הכל. אני, הבן שלי שהתחתן, אז הוא קוראים לו דוד, לקלה קראו מוריה, והשם משפחה שלנו אליהו. אז אמרתי, גם פה נוצר אדם, אדם ראשי תיבות, אליהו, דוד, מוריה. זה היה דורש, דרך זה התגלגלתי. טוב. נו, אנחנו לומדים קצת. בואו נראה. עוד דבר שהוא אומר לו, חשוב גם, מקור 4. השם אומר לו, בינה שמצב עליו, והוא אומר, אני אלוקי אברהם אביך, אלוקי יצחק, הארץ אשר שוכב עליה, לך אתן לארץ זרעך, וכו'. מה, אז, רגע, הוא לא אומר שם, אלוקי אברהם אביך? כן, לא, מה? לא, פחד יצחק זה יעקב אמר אחר כך, ובאיש לך. גם בפרשה אמר, לולי אלוקי אביו, הוא פחד יצחק היה לי, אבל, אז כאן כתוב, ביצחק לא כתוב אביך. אני אשם אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק, לא כתוב אביך. למה פה כתוב אביך? שואל אור החיים. טעם אמרו אביך לצורך, גם דייק לומר אביך באברהם ולא אמר אברהם ויצחק אבותיך. זה גם מה, יצחק לא אביך? יצחק יותר אביך מאברהם, כן? אז למה באברהם פתאום אמר אביך? תראו, זה חשוב, אני הבאתי את זה בשביל הפסקה הזאת כאן. נתכוון למעט עשיו מירושת אברהם, ועשה יעקב הוא היורש אביהם, אברהם. כי אם אתה אומר שכאילו הירושה באה מיצחק ליעקב, אז עשיו גם אומר, רגע, מה הייתי? גם אני יורש את יצחק. אבל כשקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אני אלוקי אברהם אביך, אז הירושה עוברת ישר מאברהם אליך. אז עשיו בחוץ. אתם שומעים איזה דיוק זה? יצחק אין לו כאן שום... נו, אבל יכול לה תגיד, אם הוא אלוקי אברהם, אם זה בא לו מאברהם, אז יש פה את ישמעאל. אז גם ישמעאל יכול לטעון. הוא אומר, וחשבת ישמעאל אינה. כבר כתבתי קודם, בישמעאל שם שגירשו אותו, שמשפט עבד יש לו. דכתיב ואת בן העמה, השם אמר לאברהם, וגם את בן העמה לגוי ישימנו. כן? הוא בן העמה, הוא עבד, הוא עבד שלנו. כן? אז כל מה שקנה עבד קנה רבו. אז משמעאל אין לנו דאגה. אבל עשיו בא כמו בן חשוב ואומר, אני הבן של יצחק, אני גם צריך לקבל פה משהו. לכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר ליעקב, אני אלוקי אברהם אביך. אתה מקבל את הכל ישר מאברהם אבינו, ויצחק אין לו שום שייכות. כן? זה הערה יפה של אור החיים. כן? ולא בנך, כן? זה ישמעאל. וגופו קנוי ליצחק.
ואין טענת אסב בו, כי ירושת אברהם ניתנה לי יעקב ולא לאסב. אחר כך כתוב שם, כל מילה, זה יערות קצרות, אבל יש פה דברים משמעותיים, אני ככה אוהב להביא, אני רואה, תראו, יש במקור חמש, הקדוש ברוך אומר לו שמה, אלכה נוצחק, אשר שוכל לך את ננה, וזרחה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרחה. מה זה בך ובזרחה? אומר הרחיים במקור חמש, שכל זמן שבית המקדש קיים, הייתה ברכת 70 אומות, וקיומה באמצעות ישראל, שהוא מקריבים 70 פרים בחג הסוכות. בחג, כן? 70 פרים כנגד 70 אומות. זה היה ברכה, אז זה היה ממש ברכה, מביא להם ברכה. לא יודע מי, אם זה אור החיים, מי כותב? אילו האומות היו יודעים, הרב צבי היה מביא את זה, אני לא זוכר בשם מי, אור החיים. אילו האומות היו יודעים, איזה ברכה עם ישראל מביא להם, כן? אז הם שמים אותם, שמים אותנו, שמים אותנו על כפיים, כן? כן? שמה? חומה סביב המקדש, שאף אחד לא התקרב למקדש בזמן חג הסוכות. למה? בזמן שמכירים את 80 פרים, 70 פרים של כל האומות, כל הברכה מגיעה לכל ישראל אחר כך. אז האומות היו משגיחים שאף אחד היו בעצמם באים ומדואגים ש... לקבל את השפע, כן. יפה. אז אני אומר, זה לימוד כזה, כמה, אז עכשיו כל המעבר, כמה בית וזה, זה הכל מגיע לשיא, כן, מגיע לשיא. זה באיזשהו מקום, הם רוצים לקבל את השפע, הם יודעים שסביב פה, פה זה המרכז, כן? מפה יבוא השפע. רק כזה, זה לא, כבר שאצלנו זה לא מבורר, אז זה עושה בלגן. כן, אם אצלנו זה היה מבורר, אז הדברים היו מיושרים. אצלנו לא מבורר העניין. לא במנהיגים ולא ברבנים, הכל מעורבב. הכל מעורבב. עכשיו, זה כל זה, הבאנו כמה הערות קצרות בפשט הפרשה. מכאן עובר האור החיים לרמז. רמז, משהו, כל מילה כאן בתחילת ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. ואחר כך, ויקח מאבני המקום, כל מילה כאן עכשיו האור החיים לומד דברים. זה עבודת השם של האדם. תראו מה אור החיים עושה, זה אור החיים. שוב, אני כל פעם מפחד להגיד משהו באור החיים. כאילו אני נותן פה הדרכות לאט לאט, כאילו אני אומר לעצמי. לא, אבל קצת מכיר, אור החיים, שהוא פתאום לוקח את הפסוקים, עושה איזה, הוא בדרך רמז, הוא אומר פה דברים עליונים. בואו תראו, זה אני חושב עיקר, בעיניי זה עיקר השיעור, בואו נראה. מקור 6. ובדרך רמז, כל הפרשה תרמוז עניין האדם. כן? מלמדים את האדם, ויצא. ויצא זה האדם שיוצא מעולם עליון אל המציאות, כן? הולך בדרך. מופיע לעולם. כמו שהתחילו לומר באבותינו, ויצא יעקב, יצא יעקב זה הנפש בצאתה מעולם עליון. שומעים? האדם יוצא. בא לעולם הזה. ונקרא יעקב, למה אדם, אז למה כל אדם, כל המציאות של אדם נקראת יעקב? על שם יצא הרע, כרוך בעקביו, כן? ויצא יעקב, אתה יוצא פה עם איזה עיכוב, כן? יש פה עכשיו מלחמה, אתה יוצא למלחמה. ויצא יעקב, אומרים לאדם, אתה אדם יצאת יעקב, מבחינת יצא הרע כרוך בעקביך, והוא נלחם בך, והוא רוצה שלא תגיע לתכלית שלך, כן? ואומרו מבאר שבע, מה זה באר שבע? מקום שממנו יצאו הנשמות יקרא באר מים חיים. זה הבאר, באר מים חיים. טוב. אחר כך ושבע ירמוז אל שבועת השם, אשר תשבע הנפש בצאתה שלא תעבור על דבר תורה. אומר לי, יש איזה ביטוי, לא זוכר. ישמר לך שלא ת... אולי אמר לאדם הראשון. הוא בא, אמר לו, תראה איזה עולם יפה בראתי לך, ישמר לך שלא תקלקל עולמי. אני לי תמיד, לא יודע תמיד, אבל אני השבועה הזאת, היא צריכה, אני אומר, להיות נגד עיניו של אדם. ישמר לך שלא תקלקל עולמי, שלא תחריב עולמי. כן, קודם כל ברא עולם, ברא דברים טובים בעולם. ואנחנו צריכים להיזהר שלא נקלקל, כן, נתקן. אז משביעים את הנפש,
שלא תעבור על דבר תורה. זה באר שבע. ואומרו ואילך הרנה, מה זה ואילך הרנה? שורה 10 מקור 6. אומרם, עודך כי יצר הרע נכנס באדם בצאתו מרחם אמו, דכתיב אל הפתח חטאת רובץ. מיד שאתה בא, חרנה. כן? יש חרון. זה. ואומרו ויפגע במקום, מה העניין של תפילה? כי צריך האדם להתפלל להשם שהוא מקומו של עולם, ויפגע במקום, שלא יעזבנו בידו, כן? מלחמה ביצר, הוא לומד את האורחיים, היא עוברת גם דרך תפילה. אם אדם עושה כל מיני, עושה שאתה לא עושה, אבל גם, אתה לא עושה את הכל. אתה קצת עושה, וקדוש ברוך הוא גם מסייע. צריך תפילה גם, ויפגע במקום. תראו, כל מילה לקח פה אורחיים, ונתן לנו הדרכה, לחיי היום יום שלנו. ואומרו, וילן שם כי בא השמש, שצריך להתנהג, כן? מה זה עד, כי בא השמש? כל זה צריך עד צאתו מן העולם. עד לחתום מהעולם הזה כשיריב שימשו. והוא אומר רמזל, אל תאמין בעצמך עד יום אותך. כן? כמה ירות כאן האורחיים. ואם אדם אומר, יש אשליה כזו, כן? של זהו, גמרתי את העבודה. אולי אחד בא, אני יודע, לומד כמה שנים בישיבה, בא שנה מכון מאיר, אני כבר ברוך השם, יודע. כן? כתוב על זה, וישב ישראל בשיטים, שבאו ישראל, בסוף הדרך כבר, כן, במדבר, וישב ישראל בשיטים, עמדו כבר לפני הכיסה לארץ. אז אומרים, וישב ישראל בשיטים, הם כבר הרגישו, זהו, עברנו את 40 שנה במדבר, כבר עברנו את כל הצהרות. ברגע שאדם מרגיש, מבחינת וישב, נגמר כבר העבודה, ויחל העם לזנות את בנות מואב. אז פה היצר תוקף את האדם ומפיל אותו. כי אדם מבחינת וישב, זה, אל תאמין מה צריך עד יום אותך. אין דבר כזה, שגמרת את העבודה. צדיקים עיני מנוחה? בוא נראה, שלום לרב. מאברהם הייתה מגמת עלייה, שנאמר שיצחק היה גדול מאברהם, ויעקב משניהם. ובימינו אומרים שיש ירידת הדורות, אז מצטייר צורה של גבעה. כן, עלינו, ירדנו. אמנם ככה דיידון יש ניסיונות שלא הופיעו באף דור. יש איגרת מאוד עמוקה ומיוחדת, אני הרבה נוהג ללמד אותה, באיגרות חלק א' של הרב קוק, איגרת שלב. נגיע לי שלב, מה? איגרות? בואו איזה איגרות אולי, חלק א', אתה יכול לראות לנו? באיגרת הזאת הרב מבאר שאף על פי יש צד אחד של כאן, תראה כאן איגרות חלק א' פה כן, שין למד בית. אז הרב אומר ככה, שמה שאנחנו אומרים שירדת הדורות, זה בחינת האנשים הפרטיים. אין לנו אנשים גדולים כמו פעם. כן? בחינה הזאת ירדת הדורות. הגדולים של היום, לא הגדולים של פעם. כל דור יורד. זה יש ירדת הדורות. אין לנו, נכון, אומר עד משה רבנו, אברהם, בקרון משה זה גדול הנביאים, ואחרי זה, ירידת הדורות. באופן אישי. אבל מבחינת הדור, מבחינת נשמת הדור, מה ש... הרי כל אדם, כן, הוא קשור, מחובר לנשמה הכללית הזאת, נשמת כלל ישראל. הנשמה, נשמת כלל ישראל, אומר הרב כאן, היא יותר מלאה אור כל דור ודור יותר. כי כל דור מוסיף קדושה, מוסיף עוד קדושה, מוסיף עוד קדושה. אז הנשמה הולכת ומתמלכת ומלאה, אנחנו נמצאים מבחינה סוגית בדור הרבה יותר גדול. הוא הרבה יותר מלא קדושה מבחינת הפנים, נשמת כלל ישראל.
שומעים את זה, אני אקריא לכם, תשמע את זה, בגלל שהוא שאל, הוא אומר ככה, אבל מצד הפנימיות, דהיינו כוח הכלל של כללות קדושת האומה, כנסת ישראל, כל דור ודור מוסיף על דורות ראשונים, ושהקדושה מצטרפת, אז גם אם הדור הזה קטן, אני תמיד מביא את זה במשל נורא, אני לא אוהב את המשל הזה, אבל אין לי ברירה, כן? נגיד פה, הקוס הזאת, אתם רואים, כן? כל דור נותן כמות קטנה של מצוות, מעשים טובים, התמלא, התמלא, התמלא. תבינו למה אנחנו הולכים ונגלים כל הזמן, כי כל הזמן הולך ומתמלא. הרב אומר כאן, עבירה אין לה פירות. העבירה, מקבלים עונש על העבירה, זה נגמר. אבל הקדושה היא כן מצטברת, ולכן אפשר היום יותר להציל, יותר להגיע לחזרה בתשובה, כי אתה מבחינת העוצמה, האנרגיה, כן, שאתה, כשמחובר היום לכנסת ישראל, לנשמת האומה, אתה מלא אור יותר, כי אתה מחובר לעוצמה, לאנרגיה הרבה יותר גדולה. שומעים את זה, זה יסוד מאוד מאוד עצום, ולכן אמרתי אותו כי... על כן, כללות האומה בתוכיותה היא מלאה יותר אור מכפי הערך של העבר, אתם שומעים? אז נכון, מבחינה אישית יש ירדת הדורות, אבל מבחינה כללית, כוח קדושת האומה יש עילוי הדורות. כמו שאמרת. מה קשה בתיאור הזה? לא, בקוס, אני יודע. לתאר כלל ישראל ככה. אמר לי מורי ורבי הרב עוזי קלחיים, פעם למדתי, שאלתי אותו את העניין הזה, הרב עוזי קלחיים זה צד. אז אמר לי, תעמוד בכותל ותראה את זה. בכותל יש למטה אבנים גדולות, ולמעלה אבנים קטנות, אבל הם מוסיפים על הגובה. אז אמנם זה אבן קטנה, כן, זה באופן אישי הוא קטן, אבל הוא מוסיף על הגובה של נשמת האומה כולה. זה המשל, הדוגמה. אז אני תמיד שומעת בכותל, אני רואה את הדבר הזה. בסדר? נמדים על גבי ענקים. כן, בדיוק, זה המושג. ננס על גבי ענק. אנחנו ננס מבחינה סוגית, אישית, על גבי ענק, ואנחנו עוד מגביעים את הדור. שורה, אנחנו מקור 6. דיברנו, אני יודע, שאל תמיד אצלך עד יום אותך, תמיד יש עוד פעם, רגע. או, נכנסתי לעניין רציני. בוא נראה, אם לא אנחנו ממשיכים, אני לא יודע. אתה יודע, זה אותו שואל. מדבר הרב מתבקש לחשוב שאם הדור גדול וקדוש יותר, כך גם הפרט מושפע מזה ישירות, ואז גם כל בני ישראל במגמת עלייה תמידית עד היום. אחרת איך נסביר שיש עלייה ברמת הכלל, מיכל? מיד החידה ברמת הפרט. כן, בסדר, כל אחד מושפע מזה, ויש לך יותר יכולות לפעול, להשפיע, לעשות. בטח, אתה עובד עם אנרגיות יותר חזקות. אתה מחובר, אבל זה, צריך בשביל זה להיות מחובר לכלל, למשימות של הכלל, לגאולה, לא להיות פרט הפרטי, אז אתה גם מושפע, אבל קצת. אם אתה מחובר לדברים הכלליים, אתה יותר מקבל אנרגיה מהכלל. כן? שורה 19, מקור 6. ואומרו, ויקח מאבני המקום, על דרך אומרם זל, אמר רב שמעון, כן, מה זה ויקח מאבני המקום? הוא אומר, צריך להילחם מהיצר, באבנים, כן? צריכים, כן? ויקח מאבני המקום. לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר ערבים, להב יעסוק בתורה, תכתיב, אמרו בלבוכים. והוא אמרו, מאבני המקום, פירוש בניינו של עולם, שהם דברי תורה, זה אבני המקום, אבן, כן? אל תקי בנייך אלא בונייך, תלמידי חכמים הם בונים, כן? זה אבני המקום. גם התייחס להם אבני המקום שבהם נשכל ונרגע מיצרה וכוחותיו. והוא אמרו זל, תורה מצלת מיצרה. יש כן, הגמרא אומרת, זכות של תורה זה תמיד קיים. זכות של מצוות, כשאדם עוסק במצווה, היא מגינה עליו. כשהוא לא במצווה, המצווה לא מגינה עליו. אבל זכות תורה, בין עוסק בה, בין לא עוסק בה, היא מגינה עליו. לכן, וישם מרשותיו, כן, הוא שם את זה מאבני המקום, וישם מרשותיו, יכוון על דרך מה שאמר רב שמעון בן לקיש, אם לא ניצחו יקרא קריאת שמע של המיטה. זה גמרא מסכת סוטה, כן, הגמרא אומרת ככה. בואו נראה רגע את הגמרא הזאת, ונראה אחר כך את דברי אור החיים, יותר ברור. הגמרא מסכת סוטה אומרת,
מצווה, נר, כתוב, כי נר מצווה ותורה אור. הנר אינו מגן על השעה. גם מצווה מגינה לפי שעה. תורה, אור. לומר לך, מה אור מגן לעולם? אף תורה מגינה לעולם. דבר אחר, עבירה מחבה מצווה, ואין עבירה מחבה תורה. זה לא דבר ככה, דרך אגב. זה. טוב, לא. אז זה אומר, כן, הוא אומר, מה זה ויעש מרשותיו? הוא לקח, הוא אומר, יש כמה דרכים במלחמת היצר. תורה, אבני המקום, צריך גם מלחם. ויעש מרשותיו, אם אתה רואה שהיצר, כתוב, חז"ל אומרים, לא מצאתי את זה כאן בגמרא, אם היצר מתגבר עליו, לא מצליח זה, יזכיר לו יום המיטה. אני לא יודע מה, מובן, לכאורה, יזכיר לו למי? לכאורה לאדם, כן? אני ככה הבנתי את זה. יזכיר לו יום המיטה לעצמו. תגיד, היי, מה יהיה תכליתך? מה יהיה הסוף? בסוף יש עולם אבא, ישפטו אותך, כן? אז זה מעורר את האדם, לעצור, לא להיכנע ליצר. יזכיר לו יום המיטה. יזכיר ליצרה? תגיד ליצרה שהולך לזכור איתה? אני לא יודע. אני לא... על דרך מה שאמר, אם לא ניצחו, יקרא קריאת שמע של המיטה. ואמרו, כן, זה כאן לא, זה כתוב קריאת שמע. ואמרו, הנה, וישכב במקום ההוא, אמר שמעון לוי, אם לא ניצחו, יזכור לו יום המיטה. ואמרו, וישכב. שכובה ידועה במקום הידוע, דרך כל ארץ מרדכי, ואחר כל התנאים הללו, מובטח הוא שינצח את שערה. כן, אז אני לא יודע, אני מבין מזה שני דברים, ויזכיר לו יום המיטה. או מצד שעתיד לבוא, ישפטו את השטן, שאומרים לו יום המיטה, כתוב עתיד לבוא. אז שוחטים אותו, כן? לעתיד לבוא. אז אולי מזה הוא יפחד ולא יסטין יותר, או יזכיר ליום המיטה, יזכיר לעצמו. מה, יש לך תכלית, יש מגמה. בסוף אתה עתיד לתת את הדין על כל זה. אז בככה, ועל ידי זה הוא מתגבר, הוא מנצח את היצרה. ככה אני מבין. ממשיך, אור החיים, מקור שבע. עוד רמזים על הפסוק, שני הפסוקים הראשונים, כן? ויצא יעקב, ואלך, כל מילה הוא למד כאן. מה זה אומר לאדם? ויצא יעקב, במ עולם עליון. אל, כן? ואלך הרנה, מבאר שבר, נשבע שלא יקלקל, יוצא לעולם, עובד, איך הוא עובד על ידי תורה? אתם יודעים, גם יש מצוות כאן, תכף נראה. אבל קודם הוא אומר במקור שבע, ואתה מבשרו, שיהיה ראוי לענף מענפי הנבואה שיגלה השם אליו בחלום, ידבר אליו, ויוצא ללמד מחלמותיו של רב אלעזר בן ערך המובן בספר הזוהר, והסולם הוא סוד נפש האדם, להיות שבצד נפש מהאדם, זה כאן משהו עוד, אני ככה מנסה להבין, תראו. הוא אומר ככה, להיות שבצד נפש מהאדם, בשוכבו, הוא אומר שאדם מת, והנפש כאילו יוצאת מהאדם, לא תעקור בהחלט מגופו של אדם, אלא חלק ממנה בגוף. בשינה. בשינה. בשינה, כן. כן? אדם, הרי כתוב, אני שמר עולה אז מה, אדם מת? לא, יש אחד ב-60 במיטה, כן? יש איזה משהו במיטה, כשהוא קם, למה אנחנו, אחרי שישנו בלילה, נוטלים ידיים, היינו בבחינת איזה משהו במיטה קצת, כן? אז הוא אומר, והוא מוצב ארצה, וחלק מגיע השמיימה, כן? יש איזה חלק מהאדם שגם, כן? והעד על זה, הוא אומר, כשיהיה אדם ישן, יקיץ על ידי תנועות הגוף הישן. איך מהירים אותך פתאום? איך אתה מתעורר? אם זה היה ממש מתחת, כן, אז זה לא היה ככה, או, מיד אתה ער, כן? אני כל בוקר מחכה לשעון שיצלצל. אבל תמיד אני מתעורר שנייה לפני שהוא מתחיל לצלצל. זה משהו כאילו איזה קפיץ, יאללה, אני כבר מחכה מתי, ממש, אני מרגיש שאני ער, אני מסתכל, אני רואה, נגיד לי שבערך 5:30, 5:35 אני גם, אני מסתכל,
5.28. עכשיו אני אומר, רגע, שווה? נשים את הראש לדקות האלה? תבין שלא ישנתי הרבה, לא התחלתי את זה. כאילו, אני רוצה להגיד פה ש... אני שמר כן יושבת פה. כן. אם נגיד הייתה למה, לא היית מרגיש, הגוף כן, לא מרגיש כלום. נכון. כן. הוא אומר, הנה, בדיוק, שורה 10, ואם נפש אדם נפרדה והלכה לה, לא תרגיש בהתנהדות הגוף, אלא ודאי כי מוצבת ארצה וראשה מגיע השמיים. הפירוש שאין מפסיק בינה ובין השמיים, כיוון שיהיה צערה באדם עין, תגיע נשמה לשמיים. כנראה, בלילה זה ככה... עכשיו עוד דבר, ואמרו מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, שורה 16, ירמוז אל בחינת מעשים טובים, אשר ישתדל אדם בעולם הזה, ויעלה באמצעותם אורות עליונים בשורש נשמתו. אתם שומעים? המעשים הטובים, זה מאיר את האדם, מעורר אותו לדברים, והם נקראים דבריהם, משהו פה הזה, מיין נוקבים, להם יקרא מלאכי אלוקים. המעשים הטובים שהאדם עושה. וכן במשנות חסידים נאמר, עושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחת, זה מפורסם, נכון? קנית לך מלאך. קנית לך פרקליט. ובעלות אלו ירדו מיין דוכרין, כי בהתארות, זה דברים עליונים, כן? כי בהתארות תכנים יתארו מים עליונים להשפיע אורות נוראים בסוד נשמתו, והוא אומרו יורדים בו. כלומר, אדם עושה מצווה, על ידי המצווה, כן? המצווה מעלה כאילו איזה אור. למעלה יש את זה בהרבה ספרים, נפש החיים, ספר נפש החיים בפרק הראשון שלו, מדבר דברים עליונים על העניין הזה של הוא מסביר מה זה דה, שאדם במעשה, מעשה, כל מעשה שלו, הוא פועל למעלה, הוא כותב בצחצחות ועולמות עליונים. ומשם, הוא מעורר שם איזה שפע, והשפע הזה יורד. ולכן הוא אומר, זה ביאור המילים, דה מה למעלה ממך, שבאופן פשוט, דה מה למעלה ממך, כדי שברוך הוא נמצא, רואה אותך, כן? אומר הנפש החיים, דה מה למעלה ממך. אתה עושה שם, אתה פועל למעלה, אתם שומעים? זה דברים עצומים. דם הלמעלה ממך. אתה, זה אומר יעקב חבל נחלתו. כשאדם מנענע את החבל כאן למטה, אז עושה יפשעד למעלה, כן? זה יעקב חבל. אנחנו כמו מחזקים פה, מנוגעים, כל מעשה שאנחנו עושים פה, זה עושה, כן, זה עושה, זהו, וזה מוריד. אז זה מעין זה כתב כאן האור החיים הזה. אתם רואים? בואו נקרא אותו עוד פעם. שורה 22, וכן הוא במשנת חסידים, העושה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד, ובעלות אלו ירדו מיין דוכרין. מיין, מה? כן. כן, כי בהתעוררות התחתונים, הנה, על ידי ההתעוררות שלנו, התעוררו מים העליונים, אתם שומעים? להשפיע אורות נוראים בסוד נשמתו, והוא אומרים ויורדים בו, אז הם יורד להשפיע עליך. זה מה שאתה עושה מצווה. זה לא הולך לאיזה, עודי, ונשמר, וזה עושה, וזה פועל עליך. ואומרו, והנה השם ניצב עליו, פירוש שממדרגה זו יעלה לנבואה עצמה ולא בחלום ידבר בו, אלא תגלה עליו שכינה, ולזה תמצא שאמרו זה על ישראל. לכן כל אחד מישראל לא הושלל מהם הנבואה, וכולם מוכשרים לדבר זה, וממד הר סיני, כולם זוכו לנבואה. כל אדם ישראל יכול... דברים, נעים. מה שראתה שפחה, כן, באותו מעמד, התגלות כזו מיוחדת. טוב, לא נוכל לראות את הכל. אמרת שאני לא יכול להספיק את ה... אני תמיד פחד שלא יהיה מה להגיד, בסוף יש הרבה. במקור 9 נראה, מה זה, אז יעקב מתעורר, אומר, אכן יש שם המקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. כן, צריכים לדעת, איפה זה? הר המוריה. והיום לפחות קצת כותל. צריכים לזכות לכותל. אולי הייתי בכותל. ערב החתונה שלי, הלכתי להתפעיל מנחה בכותל. ככה היינו, זה היה פשט, זה היום הרבה חתנים עושים, הולכים לכותל. היום, יום, יום לפני, זה היה הכותל. יש גם עולים להר הבית. יש גם עולים להר הבית. ואחר כך בלילה, כשגמרנו את החתונה, יצאנו מהאולם, הלכתי עוד פעם עם אשתי לכותל. באנו, קיבלנו ככה ברכה, הלכנו. זה היה משהו, חוויה מומלצת. מי שכאן בירושלים, כן, לא עכשיו יבוא מזה.
פגשנו שם איזה רב צדיק, מתלמידי הרב זצ"ל, מתלמידי הרב חרל"פ, הרב יוסף לב זוסמן. עוד אני אזכיר אותו כבר. מתלמידי הרב חרל"פ, איש פלא, היה עושה, מאז שחרור ירושלים, היה עושה תיקוני חצות בכותל בצורה מיוחדת. רב יוסף לב זוסמן, זכיתי להיות תלמיד שלו, תלמיד, זה, למדתי ממנו תורה. הרב זוסמן, שם, פגשנו אותו, זה הפעם ראשונה, לא יודע, כן, פעם ראשונה שאולי פגשתי או דיברתי, ידעתי מי הוא, הוא בירך אותנו שם, הוא בא לתיקון חצות בדיוק. אחר כך ליווה אותנו עוד בחיים. שני דברים קצרים, נראה כך, בתשע הוא אומר, והיה שם לי לאלוקים. או. אוי, איזה שאלות. האם הפירוש הנפלא לדמה למעלה ממך לא מצדיק שכל מקבלי ההחלטות של הדור יובילו מהלך לשינוי המגמה הכללית לכיוון הקודש והרוחניות? לא, מסכים. פעם שאלו ככה, אתה רב צבידה משהו אחד, בא שאל, שאל אותו בעריכות וזה וזה וזה. הרב צבידה שומע אומר, מסכים. אתה צודק, מה? טוב. מקור תשע אומר ככה, וישם לי לאלוקים, מה הכוונה? שואל האור החיים, מה זה וישם לי לאלוקים? ועד עתה אינו אלוקים, חס ושלום? מה זה עכשיו, וישם לי לאלוקים? ישבתי בשלום את אבי, וישם לי לאלוקים. אז הוא יהיה לאלוקים? מה היה עד עכשיו? ורשי זל פירש שלא ימצא פסול בזרי, כן? זה הכוונה, שלא יהיה פסול בזרי. הוא אומר, ואני לא יודע איך הרמוז דבר זה באומרו והיה, ועוד הבטחה הזאת תמיד היא תלויה ועומדת, ומתי יהיה קץ הגבול לעשות האבן מצבה? והנכון, אומר האור החיים, מקור 9, שורה 8, שהתייחד אליו שם השם לאלוקים, כדרך שנתייחד על אבותיו. משהו התכוון לכם, כמו שאומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, גם יגידו אלוקי יעקב. זו הייתה בקשה של יעקב אבינו. גם יאמר עליו אלוקי יעקב, ואמרו לי לאלוקים, פירוש לי בייחוד. ודבר גדול דיבר יעקב בזה, ותמצא שכן היה דכתיב, אחר כך וישלח, ויקרא לו השם אלוקי ישראל. ואחרי כן שילם נדרו אשר נדע לעשות האבן הזאת. עוד הערה אחת אני רוצה וזהו, במקור 10, לא, 11. יש כאן, כן, אנחנו, יש פה כל הפרשה, עניין שבתצא דינה, בתצא דינה, לא, סליחה, בתצא לאה. רחל ולאה, כן, כל הסוגיה הזו, יש פה הרבה עניינים של זוגיות, האורח חיים לא כך התייחס אליהם, ככה כמעט שלא. שבוע שעבר התלבטתי להביא על להשקף במלך בעד החלון, וירד יצחק מצחק את רבקה אשתו. כן? רש"י אומר, תשמעי, זה לא, לא, גם הוא מתייחס לזה. אבל הפירוש של אור החיים, כן? הוא אומר, פירוש מעשה חיבה הנעשים בין איש לאישה. סתם חיבה. כן? אני הרבה ביד אחד החתנים, אני מביא את אור החיים הזה, הרבה אנחנו לומדים אור החיים הזה. אבל יש מעשה חיבה פשוטים, אני יש לי אשתו, זה דבר רגיל. ודאי שאכל לראות, כן, כן, אדם חושב שיש איזה פסול בזה שהוא מביע משהו לאשתו, שאיזה חיבוק, איזה ליטוף. לא, חיים אומר, כן, זה היה דבר פשוט, שכשאבי מלך הסתכל, אז הוא ראה שיצחק ורבקה, הוא יכל להבין שהם איש ואישה, לא שהם ישבו ושתו כוס קפה ביחד, כן? אז מעשה חיבה אני עושה, בין יש לי אשתו, דבר טבעי. כן, זה היה שם ענייני זוגיות ברחיים הזה, אבל לא הבאתי את זה ככה בגלוי, ויש שם עוד דברים שהרחיים ממשיך ואומר, לדברי רשי, ואין כאן המקום באמת. ותצא לאה, מקור 11, היה מה היה? לאה, ככה, יעקב שהתחתן, וגם נכנסה לאה כאן, כן? הוא לא תכנן את זה. ראה שלאה, לאה בסדר, אבל עיקר האישה שלו הייתה רחל. הוא היה יושן ארבע לילות באוהל של רחל, כל אחת, ארבע נשים, היה לו אוהל, היה יושן באוהל לאה לילה, באוהל בלעה לילה, באוהל זלפה לילה, וארבע לילות קצר אחר. והנה, בא עכשיו ראובן עם הדודאים, אומרת רחל, תני לי מדודאי בנך. אז אומרת לה, לאה, התחת כחתכת אישי, ולקחת גם את דודאי בני, רוצה גם דודאים, גם לקחת אותו שהוא קבוע אצלך, אומרת לה, רחל, לכן נשכב עם אח הלילה. אז הלילה, הוא נתנה לה עוד לילה, שישן באצלה.
אז יעקב בא מהשדה, הוא יודע שהלילה איפה הוא הולך, ורחל. מה? לא, רגע, כן. רחל ויתרה. חזל אומרים, בגלל שזלזלה במשכבו של צדיק, לא זכתה להיקבר איתו. עד כדי כך. למרות שיש חשבון למה רחל קבורה בדרך, כן? אבל יש גם סיבה לכאן, סיבה לכאן. אז כשיעקב בא מהשדה, חזל אומרים, היא שמעה את נערת החמור. כן? אז היא יצאה לקראתו. לכן אחר כך היא אומרת, יששכר חמור גרם. מה זה יששכר חמור גרם? החמור גרם שיצאתי לקראתך, ואז נולד יששכר בלילה הזה. רשי מביא את זה, כן? יששכר חמור גרם. רשי או החזל מביאים את זה. אבל נשאלת השאלה, לאה, ותצא לאה לקראתו ותאמר אליי תבוא. זה לא צנוע. זה לא צנוע. לא צנוע. עם כל הכבוד, עם כל זה, זה לא צנוע. זה לא דרך זה שישה תרוץ. פחות שם, באמותינו, כן, ככה זה לא... למרות שחזל עומדים מזה שמותר לאישה לרמוז לבעלה שהיא רוצה אותו מפה, כן? מלאה. זה רמז צנוע, חזל אומרים. כן? ותצא לאה. ארצי ארצויה. ככה גמרא במסכת נדרים, כף עמוד ב'. אבל בכל זאת, יש איזו טענה במקומות מסוימים על לאה, על הדרך היציאה הזאת, כאילו, כן? אבל אור החיים לומד מזה דברים רק טובים על לאה ממנו. יש פה שני פירושים, התלבטתם להביא גם את הפירוש השני, אבל הבאתי את שני הפירושים. ב-11, ותצא לאה, טעם שעשתה ככה ולא מן המוסר, אתם רואים? זה לימוד, גם ביני של אשתו יש צניעות. יש צניעות ביני של אשתו, זה לא הכל פרוץ, הכל לא יודע מה, הפקר. יש שם כל מיני הדרכות, ביני של דברים, בתור, כאילו של תורה, כאילו, לא של תורה, של אנשים דתיים, מה שנקרא. דברים עזויים, איזה הדרכות, איזה קלקולים. יש צניעות בין איש לאשתו. וגם שאישה רוצה את בעלה ורוצה את זה וזה, לא פריצס כזה, מה? אליי תבוא, זה... אומר לנו חיים, זה לא מן המוסר. לפי מה שפירשתי בתיבה, לכן, שאמרה רחל שהיא על כן חששה לאה שתחזור ברחל. הוא אמר, אולי רחל תצטער, לא, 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 לא. לזה הקדימה ויצא. וכולי. אבל הטעם השני, זה מה שרציתי להראות לכם. עוד יש תתי טעם בשורה 9 ללאה, כי מידת חסידות עשתה, שלא הניחה עד שיכנס אותו צדיק לאוהל רחל, ותוציאנו משם, כי יש בזה הקפדה וצער גדול לרחל וקנאה גדולה. אומרת לאה, אם עכשיו יעקב נכנס לאוהל של רחל, ורחל צריכה להגיד לו, יעקב, סליחה, היום אתה הולך ללאה. איזה צער יהיה לרחל להוציא את יעקב מהאוהל שלה. אמרה רחל, עדיף שאני, אמרה לאה, עדיף שאני אקדים ואני אצא, וזה גם לא הכי זהו, אבל שלא רחל לא תצטער, שצריך להוציא את יעקב מהאוהל. אתם שומעים? איזה חשבון של צדקות. זה לא חלילה משהו לא טוב. לזה עשתה קדמה, קודם שיכנס אצלה, ואין זה אלא מידה טובה. וחסידה, אתם שומעים? את האור החיים הזה. וכל מגמתה של הוצאת צדקת להעמיד נתן נאמן. והשם עד בדבר, כי הוא נתן שכרה, דכתיב וישמע השם מלאה, ותר, כן? ואין בסמוד בטיפוס הזה. דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם פירוש שלי, עד כאן האור החיים, שומעים? איזה מידה בלאה? אתה תחסוך לו את הצער. כן? דבר שממילא את זה, לאה יודעת ממילא יעקב צריך לבוא. היא יכולה להשאיר את זה לרחל, רחל, יעקב ייכנס את האוהל רחל, היא תגיד לו, החלפתי, מה, איך אישה יכולה להגיד לבעלה? סליחה, ויתרתי עליך היום, תשען שמה, כן? אז לאה חסה עליה, שלא תצטרך לעבור את הביזיון הזה, את ההשפלה הזאת, ויצא לקראת יעקב, וחסכה לרחל את הצער הזה. הרבה... שיקול דעת, אדם, לחשוב איך אני זה, מצער, לא מצער, לחשוב, גם בין איש לאשתו, צריכים לחשוב על דברים האלה. אני רוצה להגיד לכם עכשיו איזה פירוש, תם ככה, גמרנו, אור החיים, להיום. חז"ל אומרים, איך יעקב לא ידע שזה לאה? אומרים חז"ל, יעקב ידע שלבן הוא כזה רמאי. גם רחל אמרה לו. אז הם נתנו סימנים. הם קבעו סימנים ביניהם. יש אומרים שסימנים, שרחל תיכנס לאוהל,
שתגיד לו, לא, חלה נידה והדלקת הנר, או שתגיד לו משהו שם על איך, איך, איך מתארים את ה... בתארה, תנוך אוזן, בוין ידו הימנית, בוין רגלו השמאלית, ותנוך אוזן, משהו שם על, על זה. יש מביאים שזה היה הרמז, זה הסימן. סימן? אה? מה הוא לא ראה? לא, כיסו אותה. והוא לקח אותה לבן בעצמו, ויקח לבן כתוב, וחושך, באוהל זה, אין פלורסנטים. לא רע. אבל מה עם הסימנים? אומרים חז"ל, אומר רש"י, שראתה רחל שמכניסים את לאה, היא אמרה, עכשיו תקלם אחותי, איזה בושה תהיה לה. הלכה וגילתה לה את הסימנים, אתם שומעים מה זה? לא שאתה מביא את הפירוש הזה של לאה פה, כן? פה לאה החזירה לה. כן? פה רחל דאגה שלאה לא תצטער, היא ויתרה על המון דברים במשרת הסימנים האלה. כאן לאה יוצאת לקראת יעקב שלא תצטער, זה מחזיר. אבל אני אומר עוד משהו, אני לא יכול להגיד לכם 100% שזה נכון. אה? שפחות לא, מה? החליף? לא, הוא הביא גם את השפחות, אבל זה לא... אני שואל, האם כשרחל אמרה ללאה את הסימנים, היא אמרה לה, אני בעצם צריכה להתחתן, ואת נכנסת במקומי, אני אבטר אותך, או שהיא לא גילתה לה את זה? נראה לי שלא. למה? זה יותר גדולה של... שלא תצא ותשאות באש, כשכאילו... שומעים? שומעים? ככה נראה לי, תכף אני אגיד לכם מי ההוכחה שלי לזה. אני אומר שכשרחל נכנס, הבא ללאה, היא לא אמרה לה, תשמעי, אחותי, בעצם אני פה צריכה להיכנס לחתונה, אבל... והנה הסימנים. אז מה, לאה, מה, צדיקה גם הייתה לזה. אתה אומר לה, לא, מה פתאום, אני לא רוצה לוותר. האם זה הבעל שלך, קריא אותו. לאה, לא צדיקה לוותר. אז רחל לא, היא אומרת לה, נתנה לה שיעור הדרכת קלות. היא אמרה לה, אליה, כשקלה נכנסת לחתן, היא אומרת לו, חלה ניתה בדלקת הנר. אני יודע מה, איזה שיעור כזה. וזהו, לאה לא יודעת כלום. לא יודעת כלום. מתי נודע ללאה? כשהיא אומרת לרחל, התחת כך תחת אישי, ולקחת גם את דודאי בני, אם לאה הייתה יודעת שרחל ויתרה לה, איך יכולה להגיד לה משפט כזה? אלא לאה כל הזמן חיה עד אותו רגע בהבנה שהיא הייתה צריכה להתחתן עם יעקב, ויעקב, רחל, גם הוא לא יודע, נמשך לרחל, ולקח את רחל, וכל הזמן חיה בהרגשה, תחת כך תחת אישי ולקחת דודאי בני. אומר שם המדרש, אמרה לה רחל, מה פתאום? כל מה שהוא בא לפה, בשבילי הוא בא לכאן. ואת רק נכנסת פה דרך אגב, כן? שם רחל גילתה לה שהיא ויתרה, לא לפני כן. זה מגדיל את הגדלות של רחל ממנו. כן? זה מה שחזל. אז רחל, אחר כך שבא, כתוב שבאים, שבא הקדוש ברוך הוא להכריע בית המקדש, ורצה להניש את ישראל מאוד. כתוב, באו כל האבות והאימהות, ללמד זכות על עם ישראל. בא אברהם אמר, אני לא זוכר מה, אהבתי את ישמעאל, יצחק אמר, אהבתי את עשיו. לא קיבל. עד שבא רחל ואמר לו, ריבונו של עולם, רחמי מי גדולים? רחמך או רחמי בשר ודם? אני ראיתי שמכניסים את צרתי לביתי, כן? אישה שנייה זה צרתה. ולא רק שלא התלוננתי, אלא הלכתי וגיליתי לה את הסימנים. ואתה ישראל מכניסים צרתך, זה העבודה זרה לביתך. אתה לא יכול למחול להם? אני מחלתי שצרתי, כן? אמר לה הקדוש ברוך הוא, מיני קולך מבכי, כי יש שכר לפעולתך, אפשר אני מגבולה. זה חזל שהסימנים האלה, כן? טוב, אז דרך אגב כאן, נמשכתי לדרשה הזאת שלי. טוב, תודה רבה. כל טוב. מה רגע, שאלה. שרחל ויתרה על יעקב לתמיד, למדים שעשתה דבר גדול מחייו, שוויתרה עליו רק לאחד, אני חושב שעוד טוב עשתה. איך אפשר ליישב את זה? לא יודע, שאלה טובה.
מצד אחד שהיא ויתרה על יעקב לתמיד, כן? היא ויתרה, נתנה ללאה, אז משבחים אותה. וכשלילה אחד זלזלה במשכבו של צדיק, אז כאילו... כן, כי פה לא היה סיבה. פה היה סיבה, כן? כשלאה לא תתבייש, אז היא הבינה שזה דבר גדול, היא צריכה לוותר. אבל סתם ככה, לכן ישקע בימך, אז זה זלזול. אתה גם לראות כמה מדיקים צדיקים כביכול, קחו את השערה. אז כאילו, יאללה, את מזכירה לא, לה אחד. לא, שואלי, אז למה כשוויתרה שמסרה את הסימנים, למה לא, כאילו, משבחים אותה על זה? כאילו, ויתרה על יעקב, לכאורה. Mm-hmm. היא לא ידעה, תראו, צריך להבין את זה, שכשהיא מוותרת, נותנת את הסימנים, היא לא יודעת שמחר יעקב עוד שובה יתחתן איתה. אולי לא יתחתן איתה. יעקב מבוקר, יגיד, דעה לי, טוב, שיהיה לה. לא היה לה שום ביטחון שזה יהיה, זה ויתור אמיתי, כן? זה גדלות עצומה של רחל, שהיא נותנת את הסימנים. וצריכים הרבה לימוד, זה משהו גדול, רכב רחל, אני איך שהסברתי את זה, רחל, היא ממש, זה עוד יותר מגדיל את רחל ימין. טוב, בבת שלום.